צהריים טובים, שלום לכולם. ב-19 באוקטובר, כשהחות'ים החלו לירות לעבר ישראל, רבים בארץ שאלו את עצמם, מי לעזאזל החות'ים האלה? ולמה הם יורים עלינו? מה הם רוצים מאיתנו? הפאנל הזה ינסה לענות על השאלה הזאת ושאלות אחרות. מהר מאוד החות'ים, למי שעוקב אחרי המזרח התיכון והרשתות החברתיות, הפכו לאחת הקבוצות האהודות ביותר במזרח התיכון, בטח בקרב צעירים ערבים. הם נתפסים כמי שאולי לבד עומדים כמעט לבדם ונלחמים מול ישראל וארצות הברית. אותם מורדים שיעים שהיו בעבר בעל אג'נדות מקומיות, פנים תימניות, הפכו בסיוע איראן ובהדרגה לשחקן אזורי משמעותי וכעת לבעיה אזורית, לבעיה בסדר גודל גלובלי, לא פחות. הקשר של איראן לחות'ים אינו קשר קלאסי של יחסי פטרון קליינט. זה הרבה יותר מורכב ובטח שונה מאוד מהקשר בין איראן לחיזבאללה. איראן רחבה על הצלחת החות'ים לאורך השנים, ניצלה את המיקום האסטרטגי שלהם כמי ששולטים על מיצרי ים חשובים כדי לפגוע בסעודיה ולהרחיב את ההשפעה האזורית שלה. הקשר של איראן לחות'ים גם לא הקרוב ביותר מבין הפרוקסיז השונים שלה, והוא מתעדק לאורך הזמן, ובטח היום הוא הרבה יותר חזק ממה שהוא היה. איראן מבינה איזה נכס החות'ים הם עבורה. באשר לאמריקאים, המערכה שהאמריקאים מנהלים כעת בים האדום היא חשובה מאוד ופוגעת ביכולות של החות'ים, אבל היא לא מרתיעה אותם והיא לא תכריע אותם, וצריך להבין את זה. להילחם בחות'ים זה כמו להילחם בערפל. הם נוקטים בטקטיקות אסימטריות, נטמעים באוכלוסייה שמשמשת להם מגן. זה נשמע לכם מוכר? זה כזה. חשוב לי לומר כבר עכשיו, כשמדברים על פתרונות ואסטרטגיות, אין פתרונות קסם מול החות'ים. כמי שעוקב אחריהם לפחות 15 שנה, צריך לומר את זה. מה כן ניתן לעשות? יש כמה דרכי פעולה אפשריות. ראשית, לדחוף להסכם בינם לבין הסעודים. אגב, הסכם כזה ייתן להם הרבה משאבים והרבה השפעה בתוך תימן. ובמילים אחרות, מי שיגיד, לקנות שקט. הסכם כזה תומן בחובו פוטנציאל לחיזוק ההשפעה הסעודית בתימן, ופוטנציאל לפגוע בקשר שבין איראן לחות'ים, ולכן זה חיובי מאוד. אבל גם בתרחיש כזה, החות'ים שומרים על כוחם הצבאי ועל הפוטנציאל להוות איום אסטרטגי בעתיד על המזרח התיכון, ובטח בזירת הים האדום. המפתח השני, ופה זה מתקשר לפאנל הקודם, המפתח השני נמצא באיראן. ניתן לגרום לאיראן, גם בכוח, להשפיע עליהם לנצור את נשקם. הבעיה בדאפה הזאת היא א', שבניגוד למה שטוענים, לאיראן אין השפעה מוחלטת על החות'ים, וב', ארצות הברית, אולי היחידה שיכולה לגבות מחיר משמעותי מאיראן, לא מעוניינת בכך, לא רוצה לראות בהתלקחות אזורית. חשבתי ואני עדיין חושב שישראל לא צריכה לפתוח זירה מול החות'ים. היו כאלה בעיקר בין יושבי האולפנים שדחפו לפעולה אלימה רועשת של ישראל בתימן. אנחנו חשבנו אחרת, יש דרכים אחרות לפעול ולא באופן רועש ופומבי. משהו בנימה אחרת, בימים בהם המכון הזה, המכון למחקרי ביטחון לאומי, מותקף בטענה שהוא היה חלק מהקונספציה, חשוב לי לומר, בטח בזירת הים האדום, שהתרענו במשך שנים בנושא של החות'ים ובנושאים אחרים שקשורים לים האדום. כדי להעמיק עוד באספקטים השונים של המלחמה בים האדום, אני רוצה לזמן שניים מעמיתיי, חוקרים בכירים במכון. תת אלוף במילואים יובל אלון, מומחה לאסטרטגיה ימית, שירת 30 שנים בחיל הים, בתפקידו האחרון ראש מספן מודיעין בחיל הים. איתנו גם גלית כהן, ראשת תוכנית אקלים וביטחון לאומי במכון, הצטרפה למכון לאחר 23 שנה במשרד להגנת הסביבה, בתפקידה האחרון שימשה כמנכ"לית המשרד. יובל, ראשית אליך. שאלה ראשונה. אני מבקש שתסביר לנו כיצד מושפעת הכלכלה העולמית מהתקפות החות'ים ומה החשיבות של מיצרי באבל מנדב. קודם כל צהריים טובים, אני חושב שמזל שיש לנו את החות'ים, כי אחרת לא היינו מדברים על הים. נכון. אני חושב שמדינת ישראל סוף כל סוף מבינה מה המשמעות של המרחב הימי שלה. אנחנו מדינת אי. אם לא שמתם לב, בסביבה הגיאופוליטית שלה אנחנו מדינת אי, ולכן ההשפעה של הים והפעם של החות'ים כל כך קרדינלית על מדינת ישראל. ואני אסביר מעט איפה ההשפעה
שהיא קשורה לביטחון הלאומי, אבל למעשה ההשפעה הכלכלית הכי משמעותית כמעט על מדינת ישראל, וזה הים. כי למעשה הים הוא הדרך שבה הכלכלה העולמית עוברת בעולם. על גלי הים ניסית הכלכלה. נתיבי השייט הם אלה שמעבירים את משאבי הטבע, את הסחורות או כל דבר אחר מצד אחד של העולם לצד השני, ולכן כשמסתכלים על נתיבי השייט העולמיים, אפשר לראות מפה מאוד מורכבת, אבל בגדול זה נוסע כמו שמופיע כאן, אלה הנתיבים, כמו בכביש. ולכן רוב הסחר העולמי נוסע בשני נתיבים או שתי צורות עיקריות בים, אחת נוסעת דרך, אם היא נוסעת ממזרח למערב, זאת אומרת נוסעת מהמזרח הרחוק לאזור ארצות הברית, היא עושה את זה מהצד המזרחי, כשנוסע מהמזרח עוד פעם לאירופה או למערב, זה נוסע דרך הצד המזרחי שלנו ושם, אנחנו פוגשים את באבל מנדב, את תעלת סואץ, את גיברלטר, את כל מה שאנחנו בעגה המקצועית קוראים הצ'וק פוינטס, וזה למעשה המיצרים שמשפיעים על הסחר העולמי. החוטים מבינים את זה מעולה, דרך אגב לא רק החוטים. תסתכלו מה קורה באוקראינה, אבל נחזור שנייה לחוטים שמבינים את זה מעולה. הם מבינים שבין 17-20% מהכלכלה העולמית נוסעת דרך באבל מנדב, בואכה את תעלת סואץ. ולמעשה הם משתמשים בטכניקה של A2AD או מניעת גישה, ומונעים גישה לים האדום. הם הצליחו למנוע גישה לסדר גודל, זה סדר גודל שבין 17-20% מהכלכלה העולמית נוסעת שם. אחרי שהחוטים התחילו לעבוד, 50% ממה שנסע לשם נוסע מסביב, מעריך את הדרך. דרך אגב, הנפגעת העיקרית, ניחוש אחד, מצרים. 50% מהתנועה, את הסוחר שעברה בתעלת סואץ, שהיא משאב כלכלי מאוד מאוד משמעותי במצרים, הפסיקה לעבור בתעלת סואץ. ולמה זה מעניין כל כך את העולם? לא בגלל תעלת סואץ בהכרח, אלא בגלל את המערב, כי למעשה גם נתיב השייט השני, שמוביל ממזרח, למדינות האחרות, בעיקר המדינות המפותחות, הוא גם מאוים. הוא מאוים על ידי המשבר האקלימי. תעלת פנמה היום גם מוגבלת במעבר שלה, אם אתה רוצה לעבור מסין לנמל בוסטון למשל, אתה חייב לעבור בתעלת פנמה, וגם היא מאוימת, וזה בטח גלית תרחיב על זה. גלית, אלייך. איך השיבושים בסחר הימי, מה הם אומרים לגבי הפגיעות של שרשרות האספקה, ואיך זה משפיע על ישראל? כן, אז ראשית אני אתייחס לנושא של באבל מנדב והפגיעה בכניסה של הסחורות של ישראל. אנחנו מדברים בערך על 20% מהסחורה שמגיעה לישראל, הבינלאומית עוברת דרך הים האדום, בעיקר מהמזרח, סחורות מסוגים שונים, מה שאנחנו מכירים, בערך 30% מהמכולות שמגיעות למדינת ישראל. זאת אומרת שהסיפור עם הים האדום הוא כואב, הוא בעיקר כואב הרבה יותר בינלאומית, בישראל עוד לא ראינו השפעה מאוד מאוד משמעותית של זה, צריך לומר את האמת, ובסך הכל התגברנו על זה, נכון, סדר גודל של 21 יום שבעצם הביא לנו להערכה מבחינת תקציבית או נניח כספית, אז אנחנו מדברים על סדר גודל של 700-800 דולר לתוספת למחולה, 2.5 שקלים יגאל מאור שעובד איתנו בצוות, עשה חישובים, לא משהו משמעותי, אבל זה בטווח הקצר. אם אנחנו מסתכלים על הטווח הארוך, זה יכול להביא לשינויים גיאו-אסטרטגיים מאוד מאוד משמעותיים של בכלל תנועת הסחורות בים. ראינו את הדברים, שמענו מיובל את הדברים. עכשיו כשאני מסתכלת, אז אנחנו מסתכלים על זה, אומרים רגע, זה נקודה אחת, הים האדום וכל הסיפור הזה הוא רק הראה לנו בעצם, המלחמה הזאת מעבר לים האדום, הדברים נוספים שקרו, חידדו לנו את הפגיעות של שרשראות ההספקה של ישראל. אז נאמר אנחנו אי. הפגיעות בשרשראות ההספקה, כשאנחנו התחלנו לעסוק בזה גם כן, לפני שנה בערך, הפגיעות של שרשראות ההספקה, יש את הפגיעות הגיאופוליטית, אז אנחנו רואים גם עכשיו מה שקורה, יש לנו את הנושא של הסנקציות, שאנחנו מתחילים לחוות אותן, והסנקציות שמגיעות עכשיו הן לא הסנקציות הרגילות, הן רב-ממדיות, הן משהו אחר, זה לא דבר שבהכרח יבוא ויגידו, יש סנקציה על כל מדינת ישראל, לא מוכרים להם שום דבר, אבל זה יבוא במקומות כאלה שאנחנו לא נדע איך להתמודד איתם, או אנחנו לא יהיו כל כך ברורים.
כל הנושא של הסיכונים הכלכליים, אינפלציה עולמית, יש פה עוד סיכונים רבים שיכולים לבוא אלינו, וכמובן הנושאים של השינויים הדמוגרפיים, שיש יותר אנשים על אותם סחורות, על אותם חומרי גלם, וכמובן שינויי אקלים. כשכל הדברים האלה מתחברים ביחד, וזה קורה לנו שזה מתחבר ביחד, אנחנו מבינים את הפגיעות הזאת, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי להתמודד ולהיערך לכאלה מצבים. אני רוצה רק לתת דוגמה משני סקטורים. התחלנו לעבוד על סקטור המזון. ובסקטור המזון אמרת מדינת אי, 60% מהקלוריות שאנחנו צורכים במדינת ישראל מקורם ביבוא. זה אומר שאיך אנחנו מתמודדים, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להבטיח את המשך ההספקה של אותם חומרי גלם, לאור כל הסיכונים האלה שאני אמרתי אותם. ואם אנחנו מסתכלים על מה קורה בעולם, אז 8 מדינות מספקות 80% מהחיטה של כל העולם. אז גם בעולם יש ריכוזיות מאוד גבוהה. זאת אומרת, הסיכונים כאן הם מאוד מאוד גבוהים, והדרך שלנו להתמודד, ניתן דוגמה מאתמול. אתמול פרסמו בדיוק על הנושא של העגלים, יבוא בעלי החיים, למרות שאני צמחונית ולא רוצה שיביאו בכלל, אבל זה צורך של מדינת ישראל, ומביאים לכאן, עכשיו מגיעים מאוסטרליה. בגלל רגולציה אוסטרלית, לא יכולים לעבור את כל 21 יום האלה, ואז לא יכולים להביא מאוסטרליה. מה קרה? התחילו להביא בפורטוגל. אממה, בפורטוגל קרה שם גם כן איזושהי מגפה של מחלה, ואי אפשר להביא גם מפורטוגל. מה קורה במדינת ישראל? אותו דבר אגב, בהרבה דברים בתוך המזון. הרגנו לחלוטין את היצור המקומי. בגלל שרצינו הורדת יוקר המחיה, לא שזה באמת קרה, בגלל שרצינו תחרות, בגלל שרצינו הרבה דברים, הורדנו את היכולות הייצור המקומיות, ולכן כאשר אנחנו באים מסתכלים על כל הסיכונים האלה, אנחנו צריכים לחשוב בזהירות על האופן המאוזן שבו אנחנו בעצם היבוא מול הייצור המקומי, למול כל הסיכונים האלה שאנחנו הולכים ומתכוננים אליהם. יובל, אני חוזר אליך. באופן צבאי גרדה, איך אתה מציע לישראל, לעולם, להתמודד מול החות'ים? אני חושב שהחות'ים הם צבא טרור. זה צבא טרור די מבוסס. כמו שציינת, אנחנו כבר חוקרים את זה לא מהיום. אנשים חושבים מה זה חות'ים, מה הסיפור. החות'ים הם צבא מאוד מאוד רציני. אבל אני חושב שאנחנו, מה שחשוב, הוא לא בהכרח החות'ים, אלא מה נלמד על עצמנו, ומה העולם יכול ללמוד מכך. ולמעשה החות'ים משתמשים בטכנולוגיות האסימטריות, כמו שקיימות בהרבה צבאות טרור שמקיפים אותנו, חיזבאללה והחות'ים די דומים בתפיסת ההפעלה, ולמעשה הם משתמשים בחימוש ובתפיסות ההפעלה למניעת גישה, כמו שאמרתי קודם. איך עושים את זה? משתמשים בטילי חוף ים, משתמשים בכלים בלתי מאוישים, חוטפים אוניות. העולם צריך להבין שבנשק אסימטרי, בתפיסה אסימטרית, לדוגמה, כמו טיל חוף ים, טיל חוף ים יכול להיות מוסתר באיזושהי מערה, בדרך כלל מגיע מאיראן, ותוך בין 5-10 דקות אפשר לסגור מעגל ולפגוע בספינה. זאת אומרת שאם אתה רוצה לדעת להתמודד עם צבא טרור שיש לו תפיסות וחימוש אסימטרי, כמו שאני קורא לו, אתה צריך לדעת לכסח את הדשא. כי אתה, כשאתה תגיע ליום פקודה, אתה צריך לדעת להתמודד עם האיום השיעורי. כי אם תתמודד עם כל האיומים האסימטריים בו זמנית ביום פקודה, אתה תהיה בבעיה. כי אז אתה קשה מאוד לעקוב, קשה מאוד לתפוס וקשה מאוד לסכל כל איום בודד וסינגולרי, ותשימו לב, מספיק טיל אחד שפוגע באונייה כמו האונייה ששמענו עליה אתמול, שכבר נהרגו בה אנשים, האונייה מלפני 3 שבועות שטבעה, מספיק טיל אחד שפוגע במקום הנכון, ולא משנה כמה אוניות מלחמה יפליגו בים האדום וינסו לספק הגנה, הגנה לא מספיקה כשמתמודד עם צבא טרור ועם נשק אסימטרי. נכון מאוד, גלית. אני חוזר אלייך, מה הסיכונים וההזדמנויות ברמה האזורית וגם ברמה העולמית להבטחת יציבות שרשרות האספקה לישראל? כן, אז כמו שנאמר כאן כבר על ידי מספר דוברים היום, אז הרי המלחמה לא רק של ישראל, בעצם המלחמה הזאת, המתח הזה הוא לא רק ישראל וחמאס, וכשאנחנו מסתכלים על כל הנושא של שרשרות האספקה העולמיות, אנחנו באמת פוגשים את אותו מתח בין מעצמתי. ובמקום הזה, כשאנחנו מבינים שגם שרשרות האספקה זה מתנהג ברשתות בעצם, ואז איפה ישראל רוצה למצוא את עצמה? איך ישראל יכולה לבוא ולחשוב על הדרכים שלה להתמודד ולהפחית את הסיכונים? במקום הזה אנחנו פוגשים בדיוק את אותה אסטרטגיה שנאמרה כאן כבר קודם. האופן שבו מדינות מקטינות את הסיכונים שלהם בשרשרות האספקה, אחת האסטרטגיות המשמעותיות זה לקצר אותן.
לקצר אותן. היום השרשראות של ישראל הן ארוכות ומורכבות. אם אנחנו רוצים להקטין אותן, אנחנו רוצים להקטין את הסיכונים, אנחנו צריכים לקצר אותם. לקצר אותם זה אומר עוד הפעם את אותה שותפות אזורית שאנחנו מדברים כאן עם המדינות באזור שלנו. אם נשכיל לעשות את זה, זה מחזק לנו ונותן לנו את החוסן של שרשראות האספקה. את אותם עבודה שאנחנו צריכים לעשות, עם אותה אסטרטגיה שאנחנו רוצים לצאת מהמלחמה הרעה הזאת, אם אנחנו נצליח לעשות את השותפות עם מצרים ועם ירדן, ועם סעודיה, ועם איחוד האמירויות, אותן מדינות מתונות שבאזור בחסות ארצות הברית, לא רק שאנחנו נקטין את הסיכון שלנו, אנחנו נקטין את הסיכון שלהן, ואצלה אנחנו יודעים, ונאמר כאן קודם על ירדן ועל מצרים וכו', שזה אסטרטגיה ביטחונית של מדינת ישראל. זאת אומרת, השותפות הזאת, ההבנה שהשותפות הכלכלית הזאת והתלות הכלכלית הזאת, כי יש פה תלות, אבל זו תלות הדדית שבסופו של דבר היא מעצימה את כולנו כאן, זו הדרך להתמודד עם זה, ואני חושבת שאם נשכיל לעשות את זה, אנחנו ניתן מענה טוב להכל. תודה, אנחנו מסיימים בשני משפטים, אתגר והזדמנות. האתגר, אני מעריך שתימן והחוטים, גם אחרי הסכם או גם שתיפסק הלחימה שם מסיבות אחרות, החוטים ימשיכו להוות בטווח הנראה לעין לפחות, בעיה ביטחונית לא רק למזרח התיכון אלא לעולם. ואם לא די בחוטים, אז איראן מנסה לחזור לזירת הים האדום אחרי שהיא סולקה ממנה או יצאה ממנה לפני מספר שנים. היא מנסה לחזור לזירת הים האדום דרך סודן, לחדש את הקשרים עם סודן, לפתוח שגרירות ואולי לעשות גם דברים אחרים. זה האתגר. וההזדמנות, ב-2020 הוקמה ברית הים האדום על ידי סעודיה. זו התאגדות של מדינות שגובלות בים האדום מלבד ישראל. עד היום היא לא כל כך המריאה בגלל יריבות או תחרות בין סעודיה למצרים. אבל ברית כזאת היא הזדמנות להגביר את שיתוף הפעולה האזורי בנושאים ביטחוניים קלאסיים וגם בנושאים רכים, למשל כמו הגנה על הסביבה הימית. תודה רבה.